אנחנו עמדנו מול טלטלה כלכלית עולמית, וצלחנו את המיצר הזה בשנה הזאת בצורה מאוד מוצלחת. אנחנו עמדנו ועדיין עומדים בתוך טלטלה אזורית היסטורית שסוחפת את כל העולם הערבי, או כמעט את כולו, ואנחנו נהגנו באחריות וצלחנו את המשבר הזה עד כאן. אבל שתי הטלטלות האלה מציבות בפנינו אתגרים גדולים מאוד, גם ביטחוניים, גם כלכליים, גם מדינתיים, ואנחנו נמשיך לפעול באחריות, לא דרך משקפיים ורודים. אנחנו רואים את המציאות כפי שהיא, ואנחנו שומרים על יציבותה, ביטחונה וכוחה של מדינת ישראל מול הבאות. ובכן, בצד הכלכלי יש לנו את נתוני סוף השנה, ואנחנו יודעים שהמשק הישראלי צמח ב-4.8%. זה יותר ממדינות ה-OECD, זה יותר מרוב המדינות המובילות בעולם באופן משמעותי. זה בהחלט הישג. מנגד, אנחנו יודעים שהאבטלה הגיעה לדרגה של 5%, שזה כמעט הרמה הנמוכה ביותר מזה עשרות שנים. סיוע לחברה, והתחייבנו לעשות זאת. היום נכנסות שתי הטבות גדולות. אחד זה 430, תוספת של 430 שקל לחודש לאבות עובדים עם ילדים עד גיל 3, זה לכל ילד. ו-215 שקלים לחודש לאימהות עובדות עם ילד עד גיל 5.